זה לפני היציאה לטיול, אצל דפנה. תורי הנה גיון. תורי אמא שלו, היפה, החתיכה. והאבא, עם השעון החדש והיפה. תתחדש עוד. תודה. אנחנו באנו כאן לפני הנסיעה לטיול. והזיתים. והזיתים של מקסי. שם ודאי דבש. בשוב. מה עוד פעם, עוד פעם, שלוש ארבע. מי רגע שלא גנבה. טוב, אז מה יש לך להגיד לנו, בטי, לקראת הנסיעה? לא, אני יודעת. זה קשה. קר, לא? קר, אין לי מעיל. לא לקחתי מעיל, ובניו יורק יהיה אולי שלג בחוץ. נורא, נורא. אז אני, אולי כדאי שאני אשאר פה ואני לא אסע. לרינה, יש לך מעיל, תסיע עד במקומי. אנחנו בדיוטי פרי לפני הטיסה. עדנה רעבה, אוכלת. זה לא רעבה. בשביל לא להירדם. נצח יש לו עיתון. ומקסי משחק. מקסי? מקסימון? אחרי כמעט 24 שעות של נסיעה הגענו סוף סוף לפורט לאודרדיל. לא, לא, תן לי. ואנחנו אוכלים ארוחת ערב במסעדה. לא, לא. איך קוראים למלון הזה? איך קוראים למלון? שכחתי. אנחנו במוטל. איך קוראים לו? שכחתי. לא משנה, שכחנו את השם שלו, זה לא עקרוני. לא עקרוני השם שלו. איך קוראים למוטל הזה? רגע, אני אגיד לכם איך קוראים לו. טראבל לודג'. אנחנו אכלנו ארוחת בוקר, מה זה מלאה? אנחנו שבעים משהו. ועכשיו אנחנו הולכים לקראת... הולכים לאונייה, בקיצור. היי, עלינו לאונייה. זה החדר שלנו. הוא הרבה יותר גדול מהחדרים שהיינו רגילים עד עכשיו. המיטה עגולה כזאת, ענקית. מקסי סופר כסף, אנחנו נבזבז פה הרבה. זה נראה לוקסוס, רמה הרבה יותר גבוהה ממה שאנחנו היינו עד עכשיו. זאת האמבטיה, מקלחת, והכל עשוי פנטסטי. היי! בהתחלה כמובן הלכנו לאיבוד, ואחר כך מצאנו אותם כאן יושבים בבית קפה. אנחנו בבופה, זה נראה לנו שונה ממה שאנחנו רגילים, אולי זה לא הבופה הגדול הרגיל. אנחנו עוד לא יודעים איפה אנחנו נמצאים. האונייה מה זה גדולה ושונה לגמרי ממה שאנחנו רגילים. זאת הפרינסס. זאת הקרניבל. זה מצולם מתוך האונייה שלנו. אכלנו כאן, זה היה איזה ביסטרו של הסולריום, אנחנו לא היינו בבופה. זה לא היה בופה, אנחנו עדיין לא מכירים את האונייה, אנחנו מתבלבלים בגלל כל הגדלים האלה. אנחנו בקומה 15, נכון. פה גם ג'קוזי, בריכות, ולמטה הסנטרל פארק. אנשים יושבים בבתי קפה, החדרים עם המרפסות. ומקסימון. היי.
מצאנו את הבופה. זה הקצה שלו.